נשיא צרפת סרקוזי הוא מהומתן לא קטן, מדי פעם הוא מפתיע. ההפתעה האחרונה הוא מבקש עבור המטבח הצרפתי, עבור הגסטרונומיה הצרפתית, מעמד של אתר מאתרי המורשת של יונסקו. יש כ-900 אתרים כאלה, אבל כולם אתרים פיזיים, מקדשים, היכלות, ערים, אבל לא מטבח. אז אנחנו נדון בשאלה הזאת, האם יש הצדקה? אני יודע שלגבי דידך אין הצדקה. לגבי דידך זה יהירות מוחלטת, חוצפה צרפתית. אוכל טוב, אוכל טוב, אוכל טוב. מפה ועד אתר מורשת. אז אני הזעקתי לעזרתי, לטובת התיעוד של סרקוזי ושלי, את רותי שמעוני, שהיא מומחית לתרבות צרפת. שלום רותי. ערב טוב. טוב, אז המטבח הצרפתי הוא נהדר. הרי ליטמן דה בליג, כל העולם חושב כך. כמה שנים את מסתובבת בצרפת? מדריכה אנשים בנתיבי צרפת? מעל 30 שנה. כן. מעל 30 שנה. למה המטבח הצרפתי הוא טוב כל כך? יש לך הסבר? מה יש בתרבות הצרפתית שהופך את המטבח שלהם למעולה? אני חושבת שמה שמתקשר יותר לעניין של מורשת עולמית, זה הנושא שהגסטרונומיה היא אחד מעמודי התווך של התרבות הצרפתית. כלומר, זה לא סתם להאכיל אנשים, זה לא סתם מסעדות, אלא רואים את זה כמשהו מכובד, משהו חשוב, כמו יתר הרבדים של התרבות הצרפתית. אני חושבת שזה בגדול העניין. המעמד של המטבח. המעמד של המטבח. הוא כספרות, כמוסיקה הצרפתית. כמו ספרות, כמו מוסיקה, כמו תיאטרון, כמו זמרה. לכן גם המחיר לא יקר מדי. כמו שזה ביפן, וכמו שזה בסין, ובמקומות אחרים. למה? לא בדיוק. למה? לא בדיוק. יש כאן עוד כמה דברים. יש כאן עוד כמה דברים שעוזרים לזה. קודם כל, יש איזו מורשת היסטורית. הצרפתים היו בין הראשונים, כבר בימי הביניים, לתעד מתכונים. לכתוב אנציקלופדיות בנושא של בישול, עיבוד מזון. אנחנו מדברים כאן על ימי הביניים, ישנו טייוואן, ספר ראשון של מתכונים, החל מימי הביניים, כלה במאה ה-19-20, די אם אני אזכיר מאוד מוכר את אלכסנדר דיומה, שכתב, חוץ מהרוזן ממונטה קריסטו וכולי, כתב גם מילון קולינרי. אוגוסט אסקופיה, שהוא אבי המסעדנות המודרנית, ואם אתה אומר כמו ביפן, כמו במקומות אחרים, מושגים כמו רסטורן, ביסטרו, ברסרי, שהם מונחים שמשתמשים בהם שומע איך זה מצלצל נפלא. גם בעולם. ביסטרו. מאיפה זה? זה מאיתנו. זה מונחים שבעצם נולדו בצרפת, מעוגנים בהיסטוריה צרפתית, עד היום בגבעת מונמרטר, במקום ששם חיילים קוזקים אמרו בפעם הראשונה, ביסטרה, ביסטרה, מהר, מהר, כי השירות לא היה מספיק מהיר והם היו צריכים לחזור לצבא. ביסטרו ברוסית. בדיוק. ברוסית הם צעקו, שם יש לוחית, והמקום הוא מונומנט היסטורי, ושם כתוב שבתאריך זה וזה, ב-1814, נולד הביסטרו הראשון. כלומר, ברסרי מנציח יחסים או קו רכבת בין פריס לאלזס. אלזס כבושה לידי הגרמנים. זאוורקרוט, שוקרוט, בירה, בתי בירה. ברסרי בא מן המילה ברסה, לקטוש, לערבב. מים, קשוט, שעורה. אותי כמעט שכנעת. לא, זה רק התחלה. לא, בסדר, כמעט שכנעת. אבל אולי תסבירי לי, אי אפשר לקצר את הזמן בין מנה למנה? וזה חלק מהעניין. הנהנתנות, דיברנו על זה קודם. איזה נהנתנות, חוסר סבלנות. אי אפשר לנתק, זה נהדר שאתה מעלה את זה, כי זה בדיוק העניין. אי אפשר לנתק. איך היא מדברת. כן, לא, כי זה בדיוק ככה. כן, אבל אחרי ניצן הורוביץ אפשר. כן, אי אפשר לנתק את הגסטרונומיה מהנהנתנות, מהאווירה התרבותית הזו של הצרפתים, שמוכנים לחטט רגליים למקום שכוח אל, כן, אבל למה לחכות כל כך הרבה בין מנה למנה? כי זו חוויה, כי זה תיאטרון. באותה התלהבות את יכולה להסביר לי גם אם השף שרף את המנה, שהוא לא שרף את זה סתם, זה שריפה שבאה מהלב. אתה רוצה סרט עלילתי של שעה ורבע, דחוס ל5 דקות. ככל שהמנה נראית כמו פחם, אז אתה יודע שהשף באמת השקיע את עצמו בתוכה. לא, אבל השף מכניס לתוך הצלחת את ההיסטוריה, את הביוגרפיה שלו, את הנאמנות לטרואר שלו. אני לא רוצה סרט דוקומנטרי, אני רוצה לאכול. כן, אבל אני לא מחפש סיפור דוקומנטרי על השף. תגידי, יש לנו סיכוי לדעתך שהג'חנון, הבקלאו, החומוס, הפלאפל, הגפילטי פיש, ייכנסו למורשת העולמית של אונסקו? אני חושבת שעוד ייקח קצת זמן, אבל זה בדיוק העניין של
האווירה הכללית הזו. דיברנו על אות לגיון כבוד שנותנים, אגב, בצרפת, אם מדברים על מצוינות. לטבחים, לנואמים, לאנשי רוח, למדינאים, ללוחמים ולפול בוקוז, באליזה, עם מרק מיוחד שהוא, כלומר, לראות את הדברים כשווי ערך. והקהל הזה שהתחנך על ברכי מונטיין, שבמאה ה-16 דיבר על פליסיטה דה לאסייט. פליסיטה דה לאסייט זה עושר עילאי של צלחת. בודלר במאה ה-19 שמדבר על קוויזין פואטיק, אוכל פיוטי. הם יודעים על מה הם מדברים. זאת אומרת, יש איזו תחושה של אקזלטציון, התרוממות רוח. כשאתה אוכל את הדברים, ודווקא... תקבלו אתר, תקבלו אתר, יהיה אתר שימור, בסדר גמור, יהיה טלוויזיון, איך אמרת את זה? דלתת, יהיה דלתת, יהיה אתר, בסדר גמור. בסדר, יש לכם אתר. תודה גברת שיבולי, תודה רבה לך. אוקיי, חן חן.